ערב טוב לכם, ברוכים הבאים להיכל הספורט ביד אליהו לקראת פתיחת ההתמודדות בין מכבי תל אביב לבין צסקה מוסקבה. חמש שניות להתקפה, ווילבקין לא יכול להגיע לזריקה, עוצרה את עם שנייה אחרונה וזה נכנס ל-3. תשמע, הייתה הגנה נהדרת, אבל התקפה עוד יותר טובה. שניים מגיעים אליו, הולכים לג'וני אובריין. התקפת כדור, הגנה נהדרת של צסקה עכשיו. דקולו מנער מעליו את ווילבקין וגומר את זה. טיימאוט. יש לנדו דקולו. 9 נקודות לדקולו. ווילבקין מחליק שם, אבל זהו רול. קלו יארו, מדויק ל-3. וואי, סובב את האיש שלו כדי להגיע עד הטבעת. הייתה תנועה טובה, אבל לא מצליח לסיים את זה. תפילה שם כואבת, אבל מצליח להתאושש. וזה מה שהוא רוצה לראות, קבוצה שנלחמת, שעף על השלטים. נכון. ווילבקין. לאו בריין. מגיע לדי אנדריקן שמנסה שלשה, ונקולע אותה טוב. מייקל רול עומד לחזור גם הוא במכבי תל אביב. רודריגז. זריקה חופשית עכשיו מרחוק והכדור הזה נכנס. רול מחטיא, אבל הנה התיקון. זה מן הכלל, די אנדריקן. ווילבקין, משאיר את זה לאו בריין. מה עושה או בריין? עיבוד רביעי כבר של ג'וני או בריין. ספחר מבקש פסק זמן, ג'וני אובריין לבדו 4 עיבודי כדור. ווילבקין, פלק שם חופשי בטבע, וגומר את זה בבר כזה. חריג פלק. גם כולנו שבאים מהצפה, בינתיים קלויארו עושה את העבודה נהדר. מייקל רול מקבל את זה, זוסמן. לווילבקין עוד מעט טיוס חוזר, לבלק! האיש מפלצת! זה מה שהוא עשה כל הקריירה שלו, וגם ב-NBA הוא עשה את זה, אז למה שלא יעשה את זה גם פה? שניות אחרונות, הולכים לדקולו, 4 שניות, 3 שניות, על מייקל רול, ל-3! עובר את זה! איזה שחקן! מכבי תל אביב עולה לרבע השלישי עם ווילבקין יחד עם דיאנדרי קיין, קלו יארו, שעכשיו לוקח את הכדור החוזר, מאבק שם עם הקט ושם את השתיים, יחד עם רול ובלק. זו החמישייה של מכבי תל אביב. וצסקה גדולה על מכבי תל אביב, אבל אנחנו רואים פה מהלכי כדור שלא ראינו בשנתיים האחרונות ממכבי. עוד בלי פארקו. 59-57 צסקה, רול, מרים את זה לבלק, שוטר. אל תתפלא, גם זה על האין הגנה של ננדו דקולו. הולכים עכשיו את זה לבלק, קלו יארו, בום, ועבירה. מכבי תל אביב מתפוצצת, סל ועבירה. תראה, הוא מקבל כדור, זה לא רק זה. הוא מביא אליו שחקנים והוא רואה יפה את השחקן הפנוי, וזה 3 ועבירה. הולכים לזוסמן, קיו שם לא מצליח להתמקם. ודי אנדרי קיין עם השלשות האלה. 3 פעמים כבר השאירו אותו פנוי. ברור, נו. טריק בלק עומד להיכנס. טיוס לא מספיק דומיננטי, וחוטף גם 3 על הפרצוף מדקולו. 3 נקודות, 5 זמן, טיוס. התלבטויות ההגנה, התקפה. פחיה לא יכול לחיות עם הקלות הזו של דקולו. קלו יארו למייקל רול. סוף שעון, 3 שניות, לזוסמן. איזה יופי. אסיסט נהדר של מייקל רול. מכבי תל אביב ל-4 דקות אחרונות, בלי ווילבקין. דקולו, דקה אחרונה של משחק. זוסמן גונב לו את הכדור. זוסמן עכשיו עם די אנדרי קיין. כל הדרך, לקן, זה נכנס. 85-81. 54 שניות אחרונות. לא נגמר כאן. זהו דיבר תלומאו, 10 השניות האחרונות. לוקח 3 ומחטיא גם הוא. עוד אחד, בלק לרול, 3, 2 שניות אחרונות. זה נכנס, 89-86, שנייה אחת ו4 עשיריות. ווילבקין מכניס כדור, לדקולו, גוסמן עבירה.
השופטים מה? שמים לעבירה ומסיימים את המשחק. מאחרים לטיסה, סיימו את המשחק. זהו, מסתיים לו המשחק. 89 צסקה, 86 מכבי תל אביב. זה היה קרוב, זה היה צמוד, זה היה כדורסל ברמה גבוהה. ונכון, מכבי תל אביב במאזן 0-2.